كان من اول شلون همان سوا حظ بده يسوي لهم غورال بده بنهار واحد اليهود كيليتون في كل الدنيا 127 بلد تبع حشفيروش بده يموتهم بنهار واحد. نحن بنعرف עם ישראל من דום דומון כאנו כתיר גלויות, כאן נבוכד נצר אהול מנו, כאן פרעו וכאן סנחריב בועמיית ועמלק אדול קליטון בדון יתלעו דדנה בדו ימאותונה. נחנה לעד מתמנים סנה נפטירד נפטיקר כאן לקריף הלי שואה לכאן פי ארמניה כמאן אתלו 6 מלאין יהוד בסנת נערף וכל הוואת אדול שילי חלסו עם ישראל בס מסלוואת. מסלוואת. אמת ג'מעו עושהו סלע לבורא עולם. לא, שסלע איל ג'יבל זלם אלה תשובה. אמת בג'מעו כתיר וביסלו, מבלשו בבקו ובנוחו ובישהו תשובה, שיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם, וברא עולם בשמח. היה כאן נהרפו. ריחקנה על ההמן, לוי ערר, לנהר יוד גימל באדר בדו יסווי שואה בדו ישראל קילתום נהר וחד בדו יומותון אמא צבח כאלה ידע שער אבלה מן יוד גימל בניסן הוא יסווה לחז וטלע לבדו יסווי לנהר בדו יסווי יוד גימל באדר כמן ידע שער הוא אלאמת אנדון ידע שער יסלו אסנן מה עפו על אלאכה, מבלה שווקה. היה אסתר ברקה עד החשבירוש, וסמעת שילי המן אביסאווי, הוא עם החשבירוש, הבצ'רק מהו, דיומיו את ישראל קיליטון. גמרא ג'ייבה שיחילו הוני. מערוף, דום דומון אוואל, כאן ענה נביאים. כאנו פי ישראל, תמנאו בעין נביאים. וכאנו כמן סבע נביאות, ישעיה, ירמיה, יחזקאל, צפניה, אדול קליטון, כאן את חולדה הנביאה, דבורה הנביאה, אדול קליטון, יש כאן שרלון, כאן בתנבאו. אדול כאן בורא עולם, בג'יבלון נבואה, יאולו שילי בדו יסיר, ולעלם, בסמעו לו לעלם שילי בדו יסיר בנבואה, ועלם בסמעו עקה, ברג'עו בתשובה, בתלעו ורג'עו לתעת בורא עולם, ובורא עולם בסמח לו, עקה כאן אוהל. אם עד חרה בית המקדש, כמאן הנבואה בטלת. בס, הנבואים כאן ביעפו, איש לא נעייתו על עלם, תירג'עון בתשובה. ג'בי גמרא, הוני אמתאו לגמרא, שילי שר הוני, מההמן, אל-חתם, ליעתה חשברוש להמן, הוא אל לו, חוד אל-חתם, וכתוב איש בקסאווי. שירינו אלנה מאוול, חשבירוש כאן בום, כאן ביריד, המן יתלון לישראל כליטון. אלו חוד אל חתם, סב איש בדק. האדם מבסוט על החלו, רייך, רייך וג'יה, הביבלת שם בכתוב כתבת, דיניה כליטה, כל יהוד, פר נהר, ננטלון נשנאון. אסתר המלכה, שמעת הקה, ותתחלחל המלכה, בלשת, קליטה, על בית שערתה, בלשת תפתיקר, אישה בסירוני, אנא הוני על בית מלאק, והקה בדו יסיר, חוואתי, בלד עולד עמומי, קליטון בני עמי, קליטון בדו יתלון, הקה, מה בסיריק? אחת, שחרתו למרדכי, עלת למרדכי, שוב, לך, כנוס את כל היהודים, רוח ג'מע, אל יהוד קליטון, ובנהל להורייך, מה בקונטקלו, מה בקונטשרבו, תלתיים, אם עד כאן הוא תלת ים אדול, אדול כאן הוא תלת ים י' ג' אבל שמות ג' י' ד' ת'
תדבב ותדזיין בניסן, יעני נהר לעיד לפסח, בדק הסנה, מה עשה מועיד? לא שאול אל סדר, אולי הגדה, בסלוות וסיימת, תברא עולם, יחלסון מן הנידן הדול, תבא המן. למדרש ג'ייב, אמת לי, מודכה היהודי, הביג'מא הולולת קליטון, איג'ה המן, למודכאי, הוא המן מבסוט, סבא לסג'רה, לסג'רה קיליטה כאן את מנשוק, הוא חשב חמסין, אמאי, אני מתלי קטרים, אטלטין מטר, חשב וקיליטו שוק, הוניקי אבדי על למודכאי, הוא מבסוט על החלו, לבדו יכלוס מהמודכאי, מהיהוד קיליטון. הוא איג'ה, אביג'י על ה... מודכאי, אבי שופו, לולד וזרר, ברקיד מאו, הברו. הוא למדרש וצועקים ובוכים, אביבקו, לש, אל נפסר לו מודכאי, שופו עד על רשע, עקב דו יסווינה. כאן בועטה, נן ועשרין אלף תינוקות שבית רבן, אולד כתב, נן ועשרין אלף, ג'מעון מודכאי, אל נתעו כאילו, תעו הלאה, איג'ו אמון, דיעתון, אקל, אלו לן, יעמי, מה בנה נקול, מה בנה נשרב, נהנה מנה נדעי לבורי העולם, ירג'נה בתשובה, ויחלסנה מנלצר הצורר הדה, אלבום הדה, המן הרשע. זוהר ג'ייב, כל סנה בליל הסדר, לילת להגדה, אמת ברקין וכל בית, כל עיילה ברקין, ואבל בית ברקילון על הגדה של פסח, וסאו משארותם שרות וסנימותם על שכמם, וביאקלו למסו, ביאקלו חרוסת, ביאקלו אקל עיד, ובחקו על הסיפור, על חקת יציאת מצרים. היה אכבר מצווה לפי ענה לילת להגדה בסמוע. בלילתה, בורי העולם, ביחוד למלאכים קיליטון, וברוח מבית לבית, בילון למלאכים, תעו שופו, אישלון עם ישראל הדור, לאן החלסתום נמסר, מכאן אלף סנה, לעד הלאה, כל סנה, הבן ג'מעו, הם בחקו לניסים ועג'אב ונפלאות יסבת תלון. ומבסוט בורי העולם. ذاك السنه بورا العالم مستنى يحكوا يتيات مصرين ساو ليل الغدا ما بيساو شيء قالوا للملائكين تعون روح روح للبيوت شوف شو بيصير قالوا لهم الملائكين السنه ما في ليل الغدا ما في ليل الصدر السنه وليش نزل كبي يقول نزل بورا العالم الملائكين بسمعوا اولاد صغار عم ببكوا عم بينوحوا قالوا شو ايش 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 البكي هذا עלו לו מלאכים תמם תערף, הדה המן הרשע, צורר כל היהודים, דוית לו, בקרא, הדה הדה ערר, כמאס ידע שר, דוית לו ניהוד קיליטון. בועטה, בורא העולם שמע, אסלע, אתה בעלולד זרר, הידול נקראים, הידול, אסמו תינוקות שבית רבן, תינוקות שבית רבן, אינן תהורים, שעד אסלת הבאון, תשמע אדם בורא העולם, אוהם. שמע בורא העולם אסלת הבאון, בידייתה, איסר מה חשבי ראש, הוא כאן נעים, כאן נעים, פז מנומו. פז מנומו, רח את נומתו. על היה נראה ומגילה, בלילה הוא נדדה שנת המלך, ויומר להביא את ספר הזיכרונות, לברי הימים, והיו נקראים לפני המלך. בלילתה, חלס, רח את נומתו.
ולש פז, לשבורי העולם פז, בורי העולם בעת לו, שהיא את ה... ישוף הכי, את ה... יסיר מהו הכי, ינהז מנומו, הוא שף מטל מטל שף, מטל שף שיף שיפי נומו, ואחד בן פז, מנשר להיה, אשר להיה, היה אשר בעולם, מסווה לו, הלאה, הלאה אתה שוף. הלאה בדוי נם, מה בג'ילו נומה? שרח לו, לשמשי הסופר, עד כאן וחד, מן 40 ולד בהמן, המן כאן עדו 40 ולד. וחד מנון, סמור שמשי, עד כאן, ברק את דם למלאק, ובכתוב, כל שאלה דפי, פי מלכות, בכתוב, עדו למלאק, בדו יג'ילו נומה, אלו שוב, ג'יב לי שכתוב, ג'י כתב לי כדם למזמה, ג'יב טען אורה. עד בית לבסטה, אם הכתוב עוני כי למרדכי, סבא לו לחשברוש, סבא לו מערוף, חלסו בועתה מנמותה. אל לו, איש מכתוב עוני כי, ועדה מה בדוי ראה? לשעדה בן המן, בדוי איתו למרדכי. מה בדוי? הביחוד אל בסטה, הבלב, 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 הברג'ל עד, אלי חכי לי איש מכתוב עוני. מלת שרה, חכה לו ליד המרדכי, סבא לנס כביר, וחלסו למלך, ולעד יומי, אל לו, הוא דפעת לו שעליה, אל לו, מה דפע לו? מה דפעו לו שעליה? אלו, מניח, קוויס, קוויס, בסדר. שימה היקה, בעדו, שר סבח, איג'ט אסתר המלכה, עלת לה מודכי, לחשבירוש, עלת לו כבר שוף. אני בדי עזם הקליומי, על החפלה, יעשבי, בול, בדי עזמק, תג'י לה על בול. אסתר המלכה, היא הבתעזום, לא כתיר, וכמן מני עזמת מעה, עזמת מעה המן. המן הרשע. הדול יהוד בלה שהוא יחפו. הלא זהי אסתר, המצאוי הלא חפלה, מה חשבי ראש, מצאוי אבול, ועזמת המן הרשע, יענהי בית חלה, כאני בית חלה, ובדקציר מתלון, בלה שהוא יבקו אקטר. هاي البكوي هاي اللي عم يصير البكو بنهارا هاي شقت للشمايم كليتون بغى علام عم بسمع عم بهز الدنيا من صلوات هدول وليش هي عزمته لهمان هلا بدنا نسمع جيت لها حشفيروت قلت له كوا شوف في هوني هدول يهود هيك هيك حكيتون وفي هلا هوني هذا همان اللي بده يقتلون يهود كليتون عند هلا سمح كيت على همان قدام الملك هلا بلشت اول مره امتاوي في ايديها هيك على همان هذا همان رشال ويبدو يميت اليهود كليتون بدها تخلصهم بوقتها صار ناس كبير ايش صار همان برك على التخت بس قبل ما يبوك على التخت اجا ملاخ ودفشو דפשו על תחת אמת אסתר ברקי עליה. איג'י החשבירוש, אלו שהוא, אתה בדק תחות מחתי? אסתר האמתי, בדק צבי לשי, ג'ואת ביתי בדק צבי לשי? ונאוול, נאוול, נאוול, סבא מהמן, עד איג'י החשבירוש, אלו כבר שוב. אני בדי אחות שהיא וחד, لي هو انا بعز بعز عليه كثير بعز عليه كثير بدي اسوي له قبود ايش مفتكر اذا واحد ذا بيسوي له قبود لازم يسوي له قالوا همان واحد ذا انت تخبده حطه على الفرس و واحد يروح على قدام وينبه هيك بيساووا للزلمه للملك عزيز ليش همان سوى ليش افتكر هلا شاف حشفيروش عم بحبه افتكر بده يساوي له هيك من الشغله هي قال له زي هيك شوف هلا تروح على الباب وين الاصل هنيك بيرك واحد مردخاي تاخده تحطه على الفرس وتساوي له كل الحكايه هي هذا همان امان امان دقيقون ايش عم بيصير وقف همان بده يساوي له كبود لا له الملك قال لا بده يساوي هي لمردخاي هون عم شوف לשון בלש יתעלב. אני אמנעול פי פורים ונהפוכו, יעני בעולם אלב, אלב אל כל. כל שיבדו יסיר בעולם אלב, והלא
לכבוד ויסיר למודחי, ושר המן הרשע תחת עידו, ואללה נשוב שם ביסיר. עד מה בפי, מה בפעם שם ביסיר? בג'ין. איג'ה למודחי, אלו כואשוף, אלמליק, בעתני, אחדק, חתק על פרס, אלו אלש, אלו איקי עלי אלמליק, אלו שמדי סאוי, אלו בדי המשיק פי בלד, אלו כואשוף, אס אנא סארי תלתיים, בלה אקל, בלה שרב, ופסיאם, יש לו נענמה די אוה, אלו שבדק, אלו תאחדני על חמם, חסדני, אחדו על חמם, חסלו, המן הוא חסלו למודחי, ורח כלי לחוויג דקענדו משעועין, רח לבס, לבס ג'דיד, וכלי לבס טבע המלכות, ואחדו. אלו הלא, אם דה סי, אלו הלא בדעת תטלע על פרס, אלו מודחי, אני מעדיו, אני תלתיים בלה אקל בלה שרוב, מעדיו, אני אטלע על פרס, אלו זהקה, אני בחדק על פרס. המן הרשע, נטמל על ארד, ומודחי יודי תלע עלי, ותלע על פרס. אלו מודחי, הביג'י על פסוק, ואתה על במותי מות תדרוך. חטו על פרס, הוא המן הרשע, משי לאדם, וביאולו, ובנבאו לעלם כליתון. ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו, הדה למלך ליהוי בדו, בעז עלי, בדו יסאו לי, וכבוד, הכי בדו יסאו לו. בסוף המן, אמת יעזמתו מן אבלי אסתר, הוא הפהמן בדו יסאוי בדו יסיר שחילו ליומי. וכמן אמת ליאלו למלך לבדו יחית וחד בעז עלי יחיתו על פרס, הוא הפתקרו די סאו לו. אלא לבנתו כבשופי, אנא בדי אקון על פרס, ושילי במשיני, אדם מודחי יהודי, הוא יבדו עם משיני על פרס. תעדי דמת בית, דקתחתי לקוטו, מע כל בועמיית הבאם, על כל שפילי ענדו, סנינות, וכל שפילי ענדו, דקתי על המודחי, הוא יבדו עם משיני. היה שמעת, בטו שמעת, כן. הוסל, המן הרשע, דם ביתו, בנתו מערפנה לבדלו, אחדת לקוטו, מעל כל אלה שהיא לבטועתו, קטט על אבוה. שיצר קליטו המן הרשע, קליטו מנשח, ומושח, וריחתו סבחרת. ויהיה מערפנה ליד אבוה, אם ערפנה ליד המודחי, מבסוט על החלה. בעד מסב הדקי הוא כמלו, סמת עד האבוה, תמלת מנסטוח, זתת חלה ומתת. הלא המן הרשע, כמן מאבל על הבנתו. מסלה, בעד ממשב לבלת קליטו, רג'י על בית. רג'י על בית, אבי בוכי. אבבקי על הבנתו, אבבקי אשלי סבא לו מלק. בדיית לו רג'י על בית, איג'ו לסקטרת הבעל מלך, עלו לו כבר שוב, חשברוש המסתנק בדוי ברכי מעק. אחדו, פג'ה תעניקי, אחדו בזור, אחדו הכי על מלק, דחל על מלק, עלו איש בדק מלק, איש בדק, עלו הכי כי אינתי סוות סג'רה, סוות סג'רה, בדק תחית מורדכה על סג'רה, אני בדק כי מן הלאה, אינתי בדק תעלה. ובדיית אחדו, אלעו על סג'רה. היה הוני לבסטי את הבעל פור. הוא יחדר לסג'רה, הוא רח אס חלו עליה. הוא לישם בדחק, יעני בדו יחית מודחי עליה. רח אחד הוא אמן, אל אמן חשבי ראש, לא תחיתו עליה. רח שנאו עוני כה, חקיה אמת כאמן כנת, היה כל חקיה כנת חרוג' עיד לפסח. היה תזיין ניסן. خروج عيد البيسح شان اقول امان وحطوه في السجره علي كل الحكايه اللي عم نحكي كل بسطيتنا من فوق على الشغله هي ولا مزكينا بدل الشيء مثل شفنا نسيموني فلاودي كان بالفوق هو معروف كل سنه من نهار الفوق في في الشمايم شعات رصون ساعه الرحمه اللي بقول العالم بده نصلي له وندعي له ونصلي ونطلب كل واحد شيء لازمه وفي سيقول لك حلوة إمت لي نرى مجلة بالليل لعادة نرى مجلة على الصبح
בנתה, לזה בוח הקטיק תיר ידילו לבור העולם. פי מערוף, נהר פורים, הוא ג'י בפי גמרה, פורים כפורים, אישו אני. נהר כיפור הוא נהר עיל קטיר. אישו עיל אותו, להו מתן נהר פורים. יעני נהר פורים הוא על השי. לש, לשי זוואת, לוואחד בסן ידעילו לבור העולם, יצא לי. כאילו ואחד, פי סעודה כמן, לזה ואחד אחות ספר תהלים, הוא יראה. הוא יתלוב תלביית מבורי העולם, כאילו ואחד שלי, לזה הוא יתלוב מבורי העולם, מבורי העולם בסעדנה בעזרת השם, שבעתנה לגאולה ומשיח צדקנו. בסנינה שמח על הסנה, סעבדנה נראה, כמן, בסטט, לאן תניח לוס מגילה. תן צדקה כל יום והיום, כי צדקה תרבי שלום. תן צדקה כל יום והיום, כי צדקה שלום לבך פתח נא לעני לבך פתח נא לעני לבך פתח נא תומכים ביד החיים ולכל נזקק עזרה לכם תומכים ביד החיים ולכל נזקק עזרה הלוואי במדרש בית נשיא פירתו גאון העולם נפיס מעם צומח בית נשיא, הלבבי מדרש